יושב לך בתוכה. מה אתה צוחק? תשלח את הקובץ כבר. לא, אתה מצלם בשני ג'יגה. אני אצלם מהשאלות. בטח, יש לך אישי עם ניסים, כל יום פירוסי. יש? בסדר? מתי עושים פעילות? אוקיי, עכשיו אנחנו עושים כזה דבר. כל אחד לוקח 100 אסיס, 100 אסיס, 100 אסיס, שבו שנייה אחת, מבקש תראו. 100 אסיס, 100 אסיס, אנחנו לוקחים באלכסון למטה 2-3 סנטים. אוקיי? עכשיו אני רוצה, פה אני לא לוחץ, אני רוצה אבל פה מתחת, פה, מן הסתם זה כל אחד לעצמו, בסדר? זה כבר לא יכול לגעת במתאמן שלנו. לא, בדרך כלל לא, בדרך כלל לא, בדרך כלל לא. אם זה, עוד פעם, אם זה מתאמן שלי, בדרך כלל אין בעיה, גם ביקשתי ממנו רשות, לא הייתה בעיה. אם זה מתאמנת, לא. אז בדרך כלל אני אשים את היד פה, ומפה אני אעשה מה שאני יכול להרגיש. וגם פה על מכנס אני צריך לבקש מן הסתם רשות. כבר מאוד קרוב לברד אינטימי. בדרך כלל אני אבקש ממנה, כמו שעשינו פה, ואז נותן לה, תרגישי עם היד, להתחמק מהיד שלך, הרגש. אוקיי, עכשיו עם האצבעות פה, היא תשים את זה מתחת, להרגיש שהיא התחמק, ואז אני פה, בחלק העליון, תכף אתם תראו. שמים את השתי אצבעות מהפוביס באלכסון למטה. פה, אנחנו בעצם נמצאים פה בנקודה הזאת. ועכשיו, להרפות. קודם כל להרפות, זה תמיד מתחיל מלהרפות. עכשיו, באזור הזה יש פה גם עורק ראשי. אתם תרגישו פה דופק. בסדר? להתחמק עם האצבעות. לא, ולקבץ. עכשיו פתאום, אתם תרגישו עם האצבע, מה שהוא עשה עכשיו, אני רציתי שהוא יכניס את הבטן. מה שהוא עשה, אני מרגיש שהוא דוחף אותי החוצה. אני לא רוצה. אני רוצה להפך שהוא ירפה. תרפה. תחזור ללהרפות. לא. לא הכל. תכניס לאט לאט. או. תשאר שמה. עכשיו אם אני נוגע פה בשרירים, בעדינות, אם תלחצו חזק ומהר, שרירים אפילו רפלקסים. אין עבודה של שרירים. אין עבודה של... זה טרנסברס לבד, הטופק. מה שהוא עשה עכשיו, זה הטרנסברס לבד, בלי הפעלה של אף שריר אחר. אז הנה, אבל זה לאט. בחלק מהמקרים, לא להתייאש. זה אומר הרבה מאוד, ברוב המקרים, הרבה מאוד תרגול עד שמשהו פאק יוצא. לפעמים אנחנו עושים משהו עכשיו, אחרי כמה חודשים, רק פתאום האדם עכשיו קל לך. אז הוא כאילו צריכה אותו בלי... לא הבנתי, לא הבנו, מה עשינו עכשיו? כאילו, שמו בו אצבעות. אני רוצה סך הכל א' להרגיש מבחינתו זה איזשהו פידבק מאיפה אני רוצה. לי זה מקום היחיד שאני יכול לעבור ולהרגיש את הטרנסברס ישר. זה הטרנסברס אבדומיניס כבר. מה שאתם תרגישו פה זה טרנסברס אבדומיניס. אוקיי, אז מה עושים? עכשיו אני רוצה שהוא יכניס... לא בדיוק הבנתי. 100 אסיס, לוקחים ב3 אצבעות, לאמצע, לכיוון הטבור, לכיוון המה. באלכסון למטה, שם האצבעות שלי יהיו. אבל מה עושים? כן. האסיס מתחת לטבור. הטבור פה. אוקיי? ועכשיו אני רוצה להרגיש שזה שוקע כלפי מטה. עכשיו אם אתם תרגישו, תכווץ את השרירים, תפעיל שרירים. אתם רואים את ההבדל? אני לא רוצה את זה. אני גם מרגיש פה שזה דוחף אותי, אני לא רוצה את זה. תרפה. תרפה. תתרחק ממני. אז מה ההבדל בין הבן? רגע. אני אצלח שאתה אומר אתה תתרחק ממני. אני סך הכל מרגיש ואני טיפה נותן טיפה לחיצה, טיפה לוחץ בעדינות. ואז אני רוצה אחרי זה, כל אחד מכם, קצת אחרי זה ייגע בבטן מסביב, ישאיר את זה ככה. ייגע קצת בבטן מסביב לראות שהיא באמת רכה. מי שיש לו קצת יותר שומן, שיתקוף קצת יותר לבפנים. להרגיש את השרירים, לראות שהם רכים, שהם לא נוקשים. בדיוק, זה הנקודה. אם בא בן אדם שמן ממש, עם הבטן הענקית, אז מה? מה לעשות שם? יצטרך טיפה לחפור. שנייה, אבל מה ההבדל בין לבדוק פה ולבדוק פה? מה זה? כי פה אני לא מרגיש את הטרנסברס. פה זה לא הטרנסברס. אז אתה רוצה אני לא צריך לשלוח לשלב. כל הגושים שמרנו של לחפש את כל שמיים, אפשר למצוא.
אני מרגיש, הבטן שלי גם כשצחקתי עכשיו, הרגשתי דווקא את הטרנס. הוא מתכווץ. קודם כל תעזוב את הטלפון, כי אחרי זה הוא ממש זה תנועה ממש קטנה. נכון. כן, אני נכון, גם התחושה הרגשתי. שלנו ממש קטנה, נכון. אז איפה זה בפנים שלו. אל תעשה כלום. שמע, לא... אל תעשה כלום. יכול רק כבץ אותו. אני לא, זה לחסון, כלום, אפילו לקחת מרגישה בטן, לחסון. אל תהיה רגיש. אישה, אני מרגישה ממש ככה אותו פה, לחסון. זה נכון. ממש ככה. הוא מתכווץ. אני מרגיש לא, כאילו אתה אני יכול חלק של שריר, איש. רגע, סבלנות. קודם כל, אם אתה מרים ראש, בטן עובדת. בסדר, אבל שאני לא פה. ככה אני מדבר. אי אפשר לדבר, נכון? אי אפשר לדבר. תתרחק. תתרחק. מוזר. אל תשחרר את זה עוד פעם, כל כך מהר. תרפה לגמרי. תכניס. לא, זה מהיר. תחשוב על להכניס לאט. שים עכשיו אתה את הידיים שלך שם, איפה שאני... כן, להכניס לאט יותר. אצלך את יכולה למועד, להרגיש שזה לאט. כן, גם אני הרגשתי. להרגיש שזה נעלם. הרגשתי 100%, כן. בסדר? אגב, אם טייץ נורא קל להרגיש שזה גם לאט. לא יכול להכניס לבדוק את זה. תשמע, אני יכול רק לקבץ, אני לא יכול להכניס. גם אני לא מרגיש שהכנסתי אותו. יש לי הבטן נכנסת לך. קורל, בוא רגע תראה לי. כן. זה דורש לימוד. דורש הרבה לימוד. אני גם יכולה לקבץ. איך אני יכולה אני לא יודע. אז צריך לעשות בנשפה. לא קשור לנשיפה, רגע. אני לא יודע. שנייה, תרפה. כל פעם נחזור להפקעה. זה לגמרי. זהו, לפעמים קשה לשלוט ואז הוא הולך. ואז הוא מתחבק, מעביר לרגע. הנה, דופק עובר. תגבילי דופק במנוחה. אז אותו דבר, כמו שציפי? אבל אני עדיין מרגיש שאני מכניס את הבטן, אני מרגיש שזה עולה למעלה. שזה עולה למעלה. שהטרנסברסוס עולה למעלה, שאני מכניס את הבטן. כן, אבל הוא חייב, כי זה מתכווץ. כשזה מתכווץ זה עולה טיפה. אני אכפת לי לראות שהרקטוס והאקסטרנל אובליק לא עובדים. זה הקטע קריטי. כמעט אפילו את כולם, אז זה לא טוב, זה לא נכון. זה שבסדר? זה... בפעם הרביעית, החמישית מרגישים את זה יותר. זה לוקח זמן, זה לוקח תרגול. תחושה מאוד עדינה. אתם מבינים למה אני עושה את זה מאוד לאט ומאוד, והתחושה היא מאוד עדינה, זה משהו מאוד דק, מאוד עדין, מאוד... לוקח זמן, אי אפשר לעשות את זה חזק, חזק זה כבר מפעילים את כל השיר. זה חייב להיות מאוד עדין, מאוד זה, בסדר? שאלה מה זה חשוב? בשביל זה, עוד פעם, כשאני עובד עם מישהו, אתם בינתיים מתרגלים את זה, זה לוקח זמן עד שיהיה שלכם. אני מזכיר, זה כמו כל העבודה מוטורית. בין 5,000 ל-20,000 פעם, עד שזה באמת יהיה אוטומטי. אבל למה זה חשוב לי? זה חשוב לך כי זה מה שמייצר לך, זה החגורת בטן גב הטבעית שלך. אם אתה מסתכל על מרימי משקול ברמות הגבוהות, תראה חלקים חגורות, חלק בלי חגורות. החגורה הפיזית היא לא תורם לך לכלום. מבחינת ייצוג, הוא גם בפנים אתה גם יכול לשחק. המטרה היא לתת איזשהו פידבק למוח למה אני רוצה ממנו. אבל אם אני אלמד לטפל בו, לעבוד איתו לבד, הוא יעשה את זה לבד. שדוחפים אותי בהפתעה באיזה משחק או סתם ברחוב, אם הטרנסברס שלו לא מספיק חזק, תנועות האלה לפעמים יכולות להיות מאוד קריטיות. אם הוא מתורגל כל הזמן על לעשות את זה, המון פעמים, זה כבר אוטומטית אצלו. בפילאטיס עובדים על זה? הוא כבר בטונוס אוטומטי. חושב שאני יכול לחזק? בפילאטיס עובדים על השבילים האלה? כן, אמורים לעבוד, כן. חושב שאני יכול לחזק? כן, בטח, טרנסברס זה בטח. אבל זה בדיוק הדרך לעבוד עליו.
אבל אם אתה לא עושה את ההפרדה של הטרנספורט, אתה מכווץ בעצם את כל שרירי הבטן, מה הבעיה? גם כי בדרך כלל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים את זה. תכף אנחנו נלמד לעשות ברייסינג. זה הולואים נקרא. בואו, תתרגלו עוד קצת, בסדר? תרגלו עוד קצת. עדיין לא הבנתי. אני חושב שאני עושה את זה נכון. צריך כוח פסיבי, אני צריך שתרגלו איתי. צריך פסיבי. קשה לי אקטיבי. רגע, אתה פסיבי? היה. עדן, אתה מנסים מי פסיבי מי אקטיבי. איך? מי פסיבי? הוא מעדיף להיות פסיבי? עכשיו הפעת פה, עכשיו ניסים. עשה לך ממש טרום, אה? אתה עדיין עם הטלפון. איזה טראומה, הם בקשר. תקשיב, יש הומואים, יש לסביות, יש טרנס, ויש כאלה עם טלפון כל הזמן. יש טרנס ורסוס. אתה לא יודע מה שאתה עם הטלפון. למה לעדן עונה בפייסבוק ולי לא? עדן מושך, אין ויכוח. לא, הוא שלח לו בוקר טוב עם קריצה, כבר לפני שעתיים הוא לא עונה לו. הם משחקים עכשיו במשחקים האלה של ההתחלה. בסדר? עכשיו תראו. זה ככה ההתחלה. לתנועה הזאת של להכניס את הבטן, אנחנו קוראים הולוינג. לעשות חור בעצם. הולוינג. עכשיו אנחנו צריכים ללמוד לעשות משהו אחר, שנקרא ברייסינג. בעצם מה שאני מנסה לשלב פה זה בין שתי שיטות. אם יוצא לכם לשמוע את השמות, הולוינג זה הוג'ס, חוקר בשם הוג'ס, שכן דוגל בקטע של ההפעלה של הטרנסוורס לבודד אותו, ויש מה שאנחנו נלמד עכשיו של חוקר בשם מגיל מקנדה, שהוא בעד לעשות ברייסינג מכוך, כמו בחורות שלובשות מכון מכוך, בעיקר לחתונה, פעם היו כל הזמן, אבל מכוך, ואז זה להפעיל את כל הטרנסוורס ועם האקסטרנל אובליק, עם האינטרנל אובליק, להפעיל את כולם ביחד, ליצור בעצם חגורה מלאה. הבעיה עם זה שבדרך כלל, צריך ללמד, אנחנו נעשה בהתחלה הפרדה ואחרי זה נעשה את המשמש, והמשמש הוא קצת יותר קשה. שבדרך כלל שאתה מבקש ממישהו להפעיל את כל שרירי הבטן, הוא עושה גם את זה. עושים עכשיו בראש לנסות לסדר את זה, איך זה לא יקרה. כדי לא לגזול לנו זמן להמשך, אז אני רק אגיד, עשינו את זה בשכיבה. מבחינת דרגת קושי, זה הכי קל. השלב הבא יהיה לעשות את זה בישיבה, ואז להרגיש את ההכנסה. הדרגת קושי, מה לעשות? טרנסוורס, אתם לא יכולים לחבר לו, בניגוד לשאר השרירים, שום משקל מסוים. יכולנו רק לעשות את ההולוינג, רק את ההכנסה. הדרגה הכי קשה, בעמידת 6, לעשות את זה. בעמידת 6, ואז אנחנו נראה איך אנחנו מקשים עליו, ובכלל, שרירי היציבה שלנו, בתנוחה הזאת, שנדבר על התרגילים לזוקפי גב. עכשיו מה שאנחנו עושים ככה, אנחנו שוכבים על הגב, ואנחנו רוצים, מקודם הכנסנו את היד פה, או שמנו את היד פה, וביקשנו להתחמק. אנחנו עושים משהו אחר. אנחנו שוכבים, שמים ידיים בין האגן לצלעות, יש לנו מרווח, נכון? שם משהו ידיים. אי אפשר לדבר. מכניסים את האצבעות, לא לקרוא את עצמכם, אבל להכניס, זה עם ציפורניים בעדינות. מכניסים, ומפעילים את השרירים, מעיפים את הידיים החוצה. מתחת לצלעות? הכנסתי, מתחת לצלעות, בין הצלעות לאגן, הכנסתי, שמים שאני מדבר על הידיים זזות. זה השרירים של הבטן. להפעיל, אני רוצה את זה חזק. חזק. בהתחלה קיצוני, חזק. להחזיק את זה 2-3 שניות. שכיבה? מה זה? שכיבה? בשכיבה. כן. אתם תראו בבחר, הבטן עפה החוצה. רגע, צלעות נגמרות. כמה ריפס יש עוד? תקפי את האצבעות במשהו. תקפצי את השרירים, האצבעות לא פה. לא יוצאות לי אצבעות. אני בבעיה. כאילו להוציא את הבטן? יותר מהר, יוצא לי או. שלא יצאו גזית. היה לי כבר באחד הסדנאות, פדיחה שלי, הוא יצא. פה זה נכון?
כן, לא נעים, אבל אתה חייב. ongoing. יש איזה מישהו שעכשיו אני מתגבר אותה, היא לא מהקורס שלי, ועשית להם את הסדנה הזאת, והיא כל פעם מזכירה לי את זה. והיא כל פעם היא מתפוצצת מצחוק, אני שעה וחצי לא יכול לדבר איתה בכלל. אישה, אם היא נראית טוב, אני אתגבר אותה. תרפה. תראה כזה, אתה בטול? זה לא קשור, רק שתדע, סתם לך של ילדים. ילדים מפגרים. תרפה. אבל זאת הבעיה, כדורגלנים לא מצליחים כל כך. זה סטיגמה. כן, אני יודע, דחוף החוצה. דחוף מתכווץ השריר. שחקני כדורגל שולחים דוגמניות, ויש... כן. צריך לך לדבר עם הדוגמניות האלה? אין להם הרבה. זה בסדר, לא לאלה ולא לאלה. בקושי לא לדבר. עכשיו התחלת להוציא. עובד קשה. מה איתך חינה? אני... ממש בצד. מה בתגובה, אתה התחלת לדבר, אתה הזמן המונה? לא, אתה אמצע. תשאירי שם אבל. יותר למטה, אבל בצלעות. תשאירי. תלחץ. תשאירי את זה. יש? בסדר? רגע, אני לוחץ, ואז... נפעיל את השרירים של הבטן? להפעיל אותם? כן. איפה אני אשים את העין? תוציא את הידיים החוצה. נפעיל את השרירים של הבטן, תוציא את הידיים שלי החוצה ממך. כן, תחזיק. בדיוק, פלח. יש נעמי? כן. שיעור של הציוד פה. אני הגעתי בדיוק בשפרים. מה פספסתי? רק את הרעיץ הזה? אנחנו נטפל בזה. יש? טראומה? מבוא כאילו? לא דיברתי על זה. אישה, מה עושים עכשיו? כאילו, מה זה עושה? כתוצאה מ... מה זה? עכשיו זה הפעלה של טרנסברס, אינטרנל אובליק, אקסטרנל אובליק, כולם ביחד. אתה יודע, צמד כוחות. כאילו, כואב לי הגב, דברים כאלה. כואב לי הגב שבוע. יש? בסדר? ואז... עכשיו, בואו תראו איך אנחנו קצת נסבך את זה, קצת נקשה. לפני שאנחנו נחבר בין הדברים, אנחנו נעשה כזה דבר. אנחנו נשכב, נעשה את ההכנסה, כמו שעשינו עם השתי צבאות. נכניס, אבל אנחנו נעשה את זה כשהברכיים שלנו כפופות. ברכיים כפופות מכניסים, ואז אני רוצה שרגל אחת תלך קדימה, תחליק על הרצפה בעדינות, תלך קדימה, תתיישר שהיא באוויר. בסדר? וזהו, להחזיק שמה, ולהחזיר אותה לאט לאט. ולסגור את הטלפון, ולמה זה עובד בכלל. מה עושים עוד פעם, שוב, מה יש לי? מה מתחילים? שוכבים על הגב, כפות רגליים על הרצפה. רק זה. עכשיו אנחנו מכניסים את הבטן. אני רוצה להכניס, זוכרים טרנסברס, מהאזור של האסיס, טיפה למטה, מכניס את הבטן, מחזיק, ומחליק את אחת הרגליים קדימה עד שהיא מתיישרת באוויר. אבל להמשיך להחזיק? להחזיק אותה 2-3 שניות, להחליק אותה בחזרה. לראות שהאגן שלנו לא קופץ, שהשרירים שם שום דבר לא זז, שיש לי שליטה. איזומטרי לחלוטין. אבל זה שאני מיישר את הרגל, נכון, אני מגדיל מומנט, אני מעלה את העומס, אני רוצה לראות שהרגל מסוגלת לעבוד בעומס גבוה. כי מי יותר? הנה, כבר מפרקת. מה העניין? עדן, זה לא יכול להיות. מה אנחנו רוצים להשיג בזה? אני רוצה לראות שיש לי שליטה, אוקיי? שליטה על הטרנסברס, אני יודע להכניס, אני יודע לתת לו לעבוד בעומס גבוה, כי אחרי זה יבוא שלב יותר קשה. בכלל, כשנגיע את המילה בטן, אז אני אגיד. יש? הנה. כל פעם רגע אחת. מי שעשה שתי רגליים, עבד עם שתי רגליים, מיישר רגל ולוקח אותה הצידה. וחוזר. רוצים לקחת את העומד, אבל קודם כל... מה זה מיישר? הצידה? מיישר קדימה, ואז לקחת הצידה. אבל זה מתחיל קודם כל, כפות רגליים על הרצפה, הכנסתי בטן, החזקתי. אם לא עשיתי את זה, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים עם הרגליים, אין לזה שום משמעות. הנה, ראש.
כולם פה עושים אותו הדבר. אבל הצידה כן נהיה... להחזיק או לא להחזיק? בסדר, אבל להחזיק, לדאוג שאתה מחזיק את זה רגל להחזיק בצד? להחזיק את הבטן. להחזיק שם אנחנו מחזיקים 2-3 שניות וחוזרים. לא צריך יותר מדי. יש ורגל שנייה. מה? איזה? כדורגל, מה קורה איתך מוטה? לא צריך קשה, לא צריך חזק. זה לא הטרנסברסוס מחזיק את הרגל. מה זה? זה לא הטרנסברסוס מחזיק את הרגל. לא, אבל יש על הטרנסברס עכשיו עומס. כי כשהרגל ישרה, האגן רוצה ללכת ל-APT. טרנסברס צריך לדאוג לעזור לי להחזיק. אבל גם הרקטוס עוזר פה. נכון, אבל הוא יעזור פחות. הוא יעזור פחות, כי קודם כל נתתי מפה. התחלתי עם הטרנסברס, התחלתי עם העיצוב של המפרקים. למה זה יותר קשה לצדדים? כי המומנט הולך לכיוון אחר, כי אז הכוח רוצה לעשות לך סיבוב של האגן, הטיה של האגן, רוצה לעשות את זה. אתה לא נותן, הטרנספרס לא מאפשר לו את זה. אוקיי. אנחנו עושים עכשיו כזה דבר. מכניסים, אנחנו עושים עכשיו שילוב. אנחנו מכניסים, אחרי שהכנסנו, אחרי שעשינו הולואינג, אנחנו עושים ברייסינג. הכנסנו, ואז מנסים להוציא החוצה. לפני זה. שוב, שוכבים, שמים שתי ידיים, רגליים משוך, שתי ידיים לצדדים, דוחפים, רגע. מה זה? לא הבנתי איפה נכנסנים. פה? כן, בדיוק כאן. אבל להכניס. ללחוץ? כן. אם אתה מדבר או מפעיל, זה לא עובד. להכניס ידיים לצדדים, לדחוף חזק, שוב סופרים 2-3 שניות, להרפות, עושים פעמיים רק. להכניס לדחוף ולהפעיל של הבטן שהידיים יעופו החוצה. שלא כשהידיים יעופו החוצה. הרגליים שלך, בסדר? מה זה? לא. רגליים ישרות. להכניס את הידיים החוצה בבום או... בבום, חזק, ולהחזיק את זה. אני נותן קודם כל את ההבנה של מה זה. מתחת לפנות? לא מתחת, תסתכלי, הנה, לא פה, בצדדים. כמו שעשינו, לא? זה כמו לשים ככה, תסתכלי, פה עובדים ככה ידיים פה, עכשיו תראו, אנחנו נשים את זה עוד הפעם, אבל עכשיו, תראו, לעשות את זה חזק כמו שעשינו מקודם, אי אפשר לדבר עם זה, אי אפשר לנשום עם זה, אי אפשר להסתדר עם זה. זה לא משהו שהוא בר השגה. אז מה שאנחנו עושים זה כזה דבר. שמים את האצבעות בצדדים, רק דוחף עכשיו בעדינות. דוחף קצת ומחזיק שם. עם זה כן אפשר לנשום, ועם זה אפשר כן כל הזמן להסתדר. אוקיי? טיפה החוצה. הנה זה לא הולך עם פיוק, מה לעשות? סיימי לפרק ואז תעשו. באמת כאן, זה משנה לי מה. זה יותר קשה במקום. יש. ולהחזיק. טוב, לא חזק, עוד הפעם. מקודם עשינו חזק כדי להרגיש את זה, עכשיו אנחנו עושים בעדינות, רק קצת אני מוציא את האצבעות. לא, אז אני לא רוצה עכשיו חזק בעדינות, רק קצת תוציא אותי, זהו. טוב, תחזיק את זה, את זה תחזיק. כמה שניות, אוקיי. צריך לקטומוס. יש, בסדר? זה חזק, תרפיק. קצת תוציא. זהו. בטן מחזיק את כל הגוף בטן, אה? מה ניסים? טינה בסדר? קר לה. בסדר? קר לה זה בסדר, לא מפריע. יש לה מזגן מעליה. לא יודע. אז תשנה מקום, יש פה מלא מקום. אל תעשה כלום. יש לי מקום של מזל. חוף אותי חזק החוצה. לא. תרפה. תעיף אותי החוצה.
כולם הלכו לשם. נראה לי ככה, כן. בדרך כלל זה מה שקורה. אני איתך. אני ברייס, אני צריך... תוציאו אותי בקצה. יש, בסדר? עוצמים עיניים, נושמים עמוק, הולכים. אם שותים אלכוהול, כמה הפסקה צריך לעשות? לחכות עד האימון? אם אני אבין מה אתה אמרת, אז אני אבין מה את רוצה. מה? מה אמרת? אם שותים וודקה. אם שותים, למשל. נו. מתי אם שותים קודם כל לעשות לא אימון נוהגים. משקולות, למחרת לא מומלץ. כן? כמה שותים? הרבה. זה מסביר הרבה דברים. זה נכון ש... רק שתהי ככה בעניינים, אתמול לא היה סילבסטר. לא סתם היה מימונה. זה הסילבסטר זה שלנו. לא אלכוהול, זה הרבה כוס תה עם נענה, או עם שיבי. אוקיי, מה שאנחנו עושים עכשיו זה כזה דבר. אנחנו עושים קודם כל, שוכבים, קודם כל את ההולואים, קודם כל להכניס, ועם זה מנסים מהצדדים להוציא החוצה. שתיהם בעדינות. קודם כל אני מכניס קצת, ואחרי זה דוחף החוצה קצת מהצדדים. זה בדיוק השילוב ביניהם. עכשיו זה הולך להיות קצת יותר מסובך. אתם תראו שכל פעם אתם עושים משהו אחד, השני משתחרר. קצת, להיות עם עצמכם. עכשיו זה העבודה שלכם. אני יכול רק מהצד ככה... רגע, עוד פעם, לא. עשינו את זה, עשינו את זה. ומה עכשיו אני רוצה את זה, ועל זה, על ההכנסה, תוציא החוצה. והעניין הוא לשלוט בכל המייצבים, כל אחד לבד כאילו? אני רוצה עכשיו לשלב את כולם. אני רוצה ללמד את... זה ככה. עזוב שזה לא. בהתחלה זה משנה, זה המטרה של מה שאנחנו עושים עכשיו. המטרה היא ללמד אותך איך להשתמש, איך להפעיל כל אחד את לבד? המעצבים. בהתחלה צריכים את כל אחד לבד, ואחרי זה את כולם ביחד בצורה נכונה. בטונוס הנכון, בצורה הנכונה. זה בא בשלבים, כי על זה עושים תרגילי בטן. לא כל תרגילי בטן. לא, אבל זה לא. זה הפעלה של כל שלב בטן כולל רקטוס. אני לא רוצה אותו. הוא לא מייצב. גם האקסטרנל לא מייצב. אני לא רוצה אותו. אני רוצה רק את המייצב, רק את הפנימי. טרנסברס, אינטרנל אובליק. להתחיל בהולואים, בלהכניס. בעיה, מכניס, מחזיק על ההחזקה הזאתי מה אני צריך להרגיש מהצדדים החוצה. קצת, בעדינות, שתיהם בעדינות. מה לירן? אני לא עושה, מכניס חזק החוצה, אי אפשר. מה אני צריך להרגיש שאני עושה את זה? אתה אמור להרגיש שהבטן שלך קצת יותר מיוצבת. היא הרבה יותר מיוצבת, להרגיש קצת לחץ שם. קצת. תתחיל, נכנסנו, ועכשיו פה מהצדדים, לדחוף טיפה החוצה, זהו. זהו, להחזיק את זה. נשאר. רגע. לא. בוא נעשה ככה. אתה מכניס ומוציא אוויר. ככה אוויר. צריך חדש את מכניס. אוקיי, קצור. תוציא את החוצה מהאוויר. עשו את זה ככה. לא, אבל אמרנו אם להכניס את הבטן. אם להכניס את הבטן. אבל זה כמו שקרה. תרפה. טרנסברסוס אבדומינוס. אין צורך לכווץ אותו, זאת אומרת, המונח להכניס את הבטן הוא מונח שגוי לחלוטין, וינגיט כותב. שיכול עם הזמן ליצור ליקויי גב וליקויי דיבור, כי קשה לנשום כשהבטן בפנים. עכשיו אנחנו באמצע שיעור של משהו... אני לא יודע למה. מאיפה הבאת את זה? זה בווינגיט הדפסתי, באתר שלו. לא יצא לך כלום, לא. למה? מה זה? זה עוצר כל פעם, לא? לא, הנה, עכשיו חצי שעה רצוף, עצר פעם אחת. שלח לי את זה. למה? תשאר תצלם וזהו. פספסת הרבה. זה פה קצת, ופה קצת על זה. לא להרפות זה או זה. זה מה שצריך, את השניים הזה. תשאיר את זה. אין כאן יש את הסרטון של ניסי, אני עשיתי את שלי. אתה יודע מה אתה עושה? לאט את מגלה לקבוצה של הרבה דברים שחשבתי שהם לא. אתה כבר שכולם. יהיה לי דום שחד, זה אישה. זה חסר. סלימים
איזה אמיתי זה משפט? עדן בוא אליי, אני אקח אותך. אוקיי, ליאון. קשה לי לנשום. אז זה כמו שהקלבה קטנה? יכול להיות עושה את זה אחד מהם חזק, או שניהם חזק. למה הרגליים שלה ככה? כאילו, חוסר גמישות או מה? לא, זה בגלל שיש לה טיפה תרפי את הכל גם. תתחיל מההתחלה. יותר גדול, רגע. רק להכניס. עכשיו שוב, תראו, אם אנחנו עושים את שניהם חזק, זה נורא קשה לנשום ולדבר עם זה. המטרה היא זה בעדינות וזה בעדינות, שניהם אחד על השני, בעדינות. כי אם זה נצטרך, המטרה היא שאתם, אמרנו בשכיבה זה שלב ראשון. שלב שני בישיבה, שלב שלישי אנחנו נעשה את זה בעמידת 6, אבל אני רוצה לראות, תהיה שנייה בעמידת 6. רוצים קודם כל לראות מנח נוטרלי. עכשיו תראו, זה כבר קשה. זה כבר קשה. עכשיו מפה, רגע, לא לעשות כלום. אתם זוכרים, אם אני לימדתי פה כבר בשכיבה, סיבוב אגן לפנים, סיבוב אגן לאחור, עכשיו לבוא ולהגיד לו להבליט ישבן, אוקיי? לעשות או PPT, נכון? או APT. נורא קל לי מפה עכשיו לנווט אותו, לשחק איתו. אם לא, אתם יכולים עד מחר ואז הוא יעשה לכם רק ילך קדימה, אחורה, לא יבין מה אתם רוצים ממנו. הוא צריך את השליטה הזאת. שהגב ניטרלי, לפי זה אני אתן גם את ההנחיות. אני רוצה עכשיו מפה להכניס, אוקיי? להכניס, ומפה לדחוף, אוקיי. ולא, וזה דרגת קושי אחת יותר קשה. דרגת קושי יותר קשה, אני בכוונה אקפוץ רחוק, מחזיק, תרים יד ברגל, יד ברגל נגדיים. ועכשיו אנחנו עושים ככה קצת, אני לא דוחף אותו לגמרי, אני רוצה רק לראות טיפה, לראות א' שהוא נשאר ניטרלי, וב' טיפה מעבר לו את שיווי המשקל. אם אין לו יכולת לאזן, להחזיק את זה כמו שצריך, אתם תראו שקיעות, אתם תראו מעידות, אתם תראו המון רעידות, בסדר? שלב יותר קשה צריך לשים אותו על בוס או על החצי כדור, שהוא הפוך. ואז זה משטח שיווי משקל ואז להחזיק את זה. איך? יש וריאציה. איפה הבסום? אין פה. לא, איפה אני שמתי? שם אותו הפוך, שהמשטח הישר למעלה, שם את הכפות ידיים, את הברכיים, ואז מנתק רק יד. קטן מדי. אם הייתי רוצה... איך הוא עושה את זה? מה, הבוס הוא כן, הוא קטן. לא יכול להיות כולי עליו. אנחנו נעלה למעלה, אני אראה לכם. שלבים, אם אנחנו בכלל רוצים לדבר על שלבים, אז אני בהתחלה עושה את זה, נכון? מכניס. לא ניטרלי. להפך תבליט. מה לעשות? עכשיו, רק להכניס בטן. רואים? זה אני לא רוצה. זו עוד דרך לבקר את זה. אני לא רוצה שהוא מכניס בטן ומקבל את הגב, אז הוא עושה כפיפה. אני נשאר ניטרלי, לא לעשות כלום, רק להכניס. ועכשיו, יופי. עכשיו רק לנתק יד ימין. יש את זה ככה. ולהוריד. זה נשאר, אני פה בודק, אני מהר. שמאל. להוריד. אם אתם תעבדו, תנסו את זה אחרי זה באזורו, אתם תראו, אתם תחזיקו, אתם תרגישו ממש, תשרים לכם רגל. להוריד. רגל שנייה. להוריד. שני רגליים. אבל זה כבר הדרגות קושי היותר גבוהות של לעשות את זה. בסדר? אוקיי, בואו נעצור פה. עכשיו, זה דרגות קושי יותר גבוהות, אבל זה צריך לתרגל כל יום. אם אנחנו מתרגלים את זה כל יום, בישיבה, בשכיבה, להכניס, על זה את הברייסינג, כל אחד מהם, ממש כמו שאתם עושים לחיצות חזה, שכיבות, צמיחה, כל הדברים האלה, לעשות 3 סטים, 20 חזרות, רק להכניס, 2-3, להרפות. עם הזמן המוח לומד איך להפעיל את זה אוטומטית. אחר כך בשלבים מסוימים, זה הופך להיות אוטומטי, הוא כל הזמן עושה את זה. תרצו או לא, הוא מייצב. אבל בכל מיני פעילויות שלכם, הוא יהיה הרבה יותר אקטיבי, הנזקים יהיו הרבה פחות גדולים. זה ההתחלה. אנחנו נעשה הפסקה. כמה זה? ישי, בוא נגיד את כל אימון לעשות את זה, כמה? רבע שעה, 10 דקות זה לוקח בערך, נכון? כן, כמו כל זה. נעשה רבע שעה הפסקה, נתחיל תרגילי בטן, ואתם תראו שההתחלה, לפני שמתחילים תרגילי בטן, זה זה. זה לא להתחיל בטן, זה להתחיל
זה מחזיק, בכלל כל התרגילים, בסדר? גם כחימום, ועדיף לעשות את זה בחימום לאמון עצמו. כן. ונגיד אני עושה ספורט וזה, אז עדיף לעשות את זה לפני. כן. בן וניסים.